נמשכת האלימות בחברה הערבית לקראת הבחירות לרשויות המקומיות. מועמד לראשות עיריית נצרת נורה הערב ונפצע. באומה, בעקבות חשיפת הפגישה בין שרת החוץ של לוב עם השר כהן, השרה פוטרה ויצאה מהמדינה. הציר החשאי של המוסד נפגע באופן משמעותי. טענות להתערבות במכרז לתפקיד בכיר, השפלות, צעקות ופיתורי עובדים. תחקיר כאן חדשות חושף מה קורה במשרד ההסברה של גלית דיסטל אטבריאן. שר האוצר סמוטריץ' התקפל, הכספים לרשויות המקומיות הערביות יועברו תחת מנגנוני פיקוח, אבל כאלה שיהיו תקפים גם על רשויות יהודיות. וגם הדרקונים באים, Imagine Dragons, תנחת הלילה בישראל לקראת הופעת הבכורה שלה בארץ מחר, אלון פרוכטר על סיפור הסינדרלה של הלהקה. היה טוב לכם, אנחנו חדשות הלילה. כבר נדבר כאן על חדשות היום וכמובן על האלימות במגזר הערבי שמכה הערב שוב, אבל קודם כל אנחנו רוצים לקפוץ לסעודיה, שם התפתח איזשהו סיפור, אירוע בשעה האחרונה, מטוס שהיה בדרכו מסיישל לישראל, נחת בעיר ג'דה, כשעליו יותר מ-100 ישראלים. שרון עידן, כתבנו לענייני תעופה, אתה איתנו על קו הטלפון. מה אנחנו כבר יודעים לומר על האירוע הזה שם, שרון? כן, יאיר, תשמע, זה סיפור באמת מעניין של מטוס של חברת אייר-סיישל, איירבס, שהמריא ממה לפני משהו כמו שעתיים וחצי, שלוש, שש שעות, כשהוא בדרכו לישראל. אגב, על סיפור לו באמת 128 נוסעים ישראלים. ככל הנראה, אנחנו מדברים על איזושהי תקנה טכנית שהמטוס הזה התגלתה בו במהלך הטיסה, והוא נאלץ לנחות בכיתת חירום בערב הסעודית בעיר ג'דה. ייתכן מאוד שהתקלה הייתה משמעותית, כי אם לא ייתכן שהוא גם היה באמת מחפש יעד אחר, לאור לה שכמובן מוטס מלא בישראלים, עניין רגיש, אבל הוא נוחת בג'דה לפני משהו כמו חצי שעה, 40 דקות, כשעל סיפונו אותם 28 נוסעים. החברה מדברת על כך שהיא כבר מוציאה מוטס חלופי לשם כדי להביא את הישראלים חזרה הביתה לישראל. הדבר הזה יכול לקחת איזשהו פרק זמן, משום שבין יאי סיישל לסעודיה עדיין יש כמובן מרחק של משהו כמו שעתיים וחצי, שלוש שעות טיסה, ככה זה יכול לקחת זמן. משרד החוץ גם הוא כמובן מעורב יאיר באירוע הזה, מכיר את הפרטים. אין יותר פרטים מזה, כלומר אלה הם הפרטים שאנחנו מקבלים גם ממשרד החוץ וגם מחברת התעופה. הערכות הן כמובן שהישראלים בהחלט במצב טוב, התייחסו אליהם בכבוד. אני לא יודע להגיד לך האם הם באמת יישארו במטוס, אולי ייתכן שהם גם ירדו לטרמינל וימתינו. אני מניח שאנחנו נקבל את הפרטים האלה גם בדקות או בשעות הקרובות. אבל שוב, אם לסכם, 128 ישראלים שהיו בחופשה באיי סיישל וטסו לישראל, טיסה של כ-6 שעות, נחתו בערב הסעודית, בעיר ג'דה, ואנחנו כמובן מחכים לעוד פרטים במהלך הערב. כן, אם יהיו פרטים נוספים כמובן תעודת לנו. שרון עידן, תודה רבה. תודה. עכשיו לידיעה שלצערנו הפכה לשגרתית, יותר מדי שגרתית. אירוע ירי במגזר הערבי, הפעם בנצרת וגם הפעם ברקע הבחירות המתקרבות לרשויות המקומיות. נפגע מועמד לראשות העירייה. שלום לכתבתנו אורלי אלקלעי. מה בדיוק קרה שם? שלום יאיר, כן. כשבוע לאחר הרצח של מנכ״ל עיריית טירה, כשבוע לאחר הרצח של המועמד לראשות המועצה באבו סנאן, עכשיו אנחנו מדברים על נצרת. יוצא מוסאב דקן, יוצא מביתו יחד עם אחיו ובן דודו. הם עולים במעלה הסמטה כששני רעולי פנים פשוט מגיעים לעברם ויורים לעברם. השלושה נפצעו בגפיים, היורים נמלטו מהמקום ברכב שימתין להם. אנשים, אזרחים, בני הבית, שומעים את הירי, רצים לעברם, מכניסים אותם לתוך המכוניות הפרטיות, והישר לבית החולים האיטלקי בנצרת. אפילו לא ממתינים לצוותי מד"א, לא מזיקים את מד"א, מיד מפנים אותם לבית החולים. ממש בדקות האחרונות התקבלה הידיעה שדקן הועבר לבית החולים רמב"ם בחיפה להמשך קבלת טיפול. מצבו יציב ובהכרה. הפצועים נפגעו קל ובינוני. זו לא הפעם הראשונה שהוא מאוים. לפני כחודש על המונים ירו לעבר ביתו, ושוב אנחנו מדברים על הבחירות הקרבות, ושוב אנחנו מדברים על ניסיון כן. לפגוע במועמדים, אולי. וזה מה שקורה הערב בנצרת, טרם נעצרו חשודים בירי. אורלי אלקלעי, כתבתנו, תודה רבה על העדכון הזה. אנחנו עוברים אליך עכשיו, חן ביאר. שמענו מאורלי שהמועמד הזה היה מאוים לאחרונה. אנחנו יודעים מהו הסיפור שעומד מאחורי האיומים האלה, חן?
נכון, יאיר, הוא באמת אחד, גם ברשימה שפרסמנו בשבוע שעבר, רשימת 20 מועמדים מאוימים ברשויות הערביות, מ-17 רשויות שונות, וגם גורמי הביטחון ידעו את זה בעיקר אחרי אותו ירי לעבר ביתו שאורלי הזכירה בחודש שעבר. אני יכול להגיד לך שכרגע עם חקירת המשטרה עדיין ככה בראשיתה ואומרת שנבדקים כל הכיוונים, אני משוחח עם פעילים פוליטיים, עם אנשים שמכירים אותו, ולהם אין בכלל סימני שאלה, הם משוכנעים שמדובר באירוע על רקע ההתמודדות שלו בבחירות הקרובות לראשות עיריית נצרת, אפילו מפנים אצבע מאשימה כלפי ראש העיר עלי סלאם, הם אומרים אין לו שום סכסוך אחר שאנחנו יודעים עליו, שום משהו ברקע האישי שלו, מדובר באדם שלפרנסתו הוא עובד כרואה חשבון, חבר מועצת עיריית נצרת בקדנציה האחרונה, היה חבר במפלגת חדש, הפעם החליט להתמודד עצמאית, זה גם מהלך פוליטי מעניין, כי עצם העובדה שיש שלושה מועמדים כעת לראשות עיריית נצרת פתחה את הבחירות האלה הרבה יותר מכפי שהיה לפני 5 שנים, אבל כשאנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של הבחירות בנצרת, אנחנו רואים שהייתה שם אלימות לאורך כל הדרך, גם לפני כמה וכמה מערכות בחירות, זה בא לידי ביטוי בעיקר בקטטות אלימות ומרובות משתתפים. ראינו גם ב-2013 שאז עלי סלאם ניצח את רמז ג'ראיסי, ירי לעבר בתים, גם בפעם הקודמת לעבר ביתו של ווליד אפיפי שהתמודד נגד עלי סלאם, אז היה ירי לעבר משרדים של חברת האוטובוסים שבבעלותו, עכשיו ירי כלפי מועמד שנפצע מהירי הזה, וזו עוד עליית מדרגה בבחירות האלימות האלה. אני לא סופק חן ביאר כתבנו, תודה רבה. ועוד זווית לסיפור הזה, בחודש מרס השנה, בשנה שעברה, אותו מועמד שנורה הערב, שוחח עם אורן אהרוני כתבנו כחלק מסדרת הכתבות שלו ארץ עיר, ודיבר על המצב בנצרת כראש האופוזיציה, הנה. יש צפיפות בנצרת, יש אלימות בנצרת. אין הרבה דברים עם בנצרת. כואב לי הלב. וכל החברה הערבית המצב מדדר, גם בנצרת במיוחד. רמת השקיפות פה מנצרת על הפנים. לא מוסר אפילו דוחות כספיים. גם התקשורת הישראלית מתעלמת. בקריסמס הגיעו פה הרבה תיירים. ואני רואה פוסטים בפייסבוק שהם כתבו על הניקיון בנצרת, על כמה שזה לא נעים. אבל יש הרבה אנשי תקשורת, הרבה מאות, שהגיעו לנצרת וראו. אבל הם לא התייחסו לזה. כי זה הם באים והולכים באותו יום. אנחנו נשארים פה. אנחנו חיים פה, אנחנו רואים את זה כל יום. תשמע, זה כואב. עכשיו ללבנון, משם יוצא הערב מסר מאיים נוסף של מזכ"ל חיזבאללה חסן נסראללה. המסר הזה מגיע אחרי האיומים שנשמעו בישראל כלפי מספר 2 בחמאס, סלאח אל-ערורי, שנטען שהוא זה שמכווין את הפיגועים בגדה תוך כדי זה שהוא שואה בשטח לבנון. הנה. اي ارتيال على الارض اللبنانيه يطال لبنانيا او فلسطينيا او ايرانيا او سوريا او الى اي تابعيه ينتمي بالتاكيد سيكون له رد الفعل القوي ولا يمكن السكوت عنه ولا يمكن تحمله ولن نسمح ان تفتح ساحه لبنان من جديد للاغتيالات כרגיל מאיים מהבונקר ומלבנון ללוב, שם אנחנו יודעים סוער מאוד ביממה האחרונה אחרי ששר החוץ אלי כהן הודיע שהוא נפגש עם שרת החוץ הלובית, מה שהבהיר את הקשר בין שתי המדינות, קשר שעוד לא ממש נולד אפילו. ראש תחום העולם הערבי שלנו רועי קייס, לילה טוב. נכון, לילה טוב יאיר. אז ראש ממשלת לוב עבד אל-חמיד אדבייבה מנסה להיראות כמי שלא קשור לאירוע הזה, לאותה פגישה שעוררה סערה של שרת החוץ שלו לשעבר נג'לה אל-מנקוש עם שר החוץ אלי כהן ברומא בשבוע שעבר. כאמור, כידוע, הוא כבר פיטר את השרה שלו אחרי שהוא הפסיק את עבודתה שעות ספורות אחרי חשיפת הפגישה, אבל היום הוא מגדיל לעשות, וכדי לנקות את עצמו, את תדמיתו, הוא מגיע לשגרירות הפלסטין בטריפולי בירת לוב, כדי לומר לאנשי השגרירות שהם מייצגים את הרשות הפלסטינית, היא זאת שאחראית על המעשה הזה, אני לא קשור לזה, אנחנו עומדים לצד הפלסטינים, אנחנו נגד הנרמול, למעשה אומר אני בכלל לא קשור לאירוע הזה, אלא שהמציאות היא אחרת, גם לפי הפרסומים הזרים וגם מעדויות שאנחנו מקבלים מתוך לוב, עולה שהתחושה היא שדבייבה היה לחלוטין מעורב באירוע הזה. אומר לנו עיתונאי לובי שנמצא בטריפולי שאין ספק לאף אחד פה שדבייבה היה מעורב בפגישה הזאת, הפגישה הזאת לא הייתה יכולה להתקיים בלי אור ירוק ממנו, ולכן קשה לקבל את ההנחה שהוא לא היה מודע אליה כמו שהוא מנסה להראות
מבחינה ציבורית. דבר שני, אומר לנו העיתונאי אלובי שנמצא בטריפולי, שבאמצעות הפגישה הזאת, את בייבה כך נראה, ניסה לשפר עמדו, לשפר את מצבו הגרוע ממילא, בשל מה שנקרא הלחצים הפנימיים והחיצוניים, אבל המהלך הזה רק גרם למצבו להידרדר עוד יותר, ואומר לנו אותו עיתונאי לובי, שיריבה של את בייבה, ויש לא מעטים כאלה, עלולים לנצל את המצב הזה, כדי לגרום לו לשלם בכיסו, הוא גם מזהיר שזה עלול להידרדר להתנגשות מזוינת ברחובות לוב בעקבות הסיפור הזה. הדבר האחרון של לוב, מדינה משוסעת ומפולגת, בעידן שאחרי קדאפי, זקוקה לו בעת הזאת. תודה רבה, רועי קייס. אז מה בעצם קרה שם מאחורי ההודעה של השר כהן? עמיחי שטיין, כתבנו המדיני, סיפר בחדשות הערב שבישראל רצו לפרסם על הפגישה כבר בשבוע שעבר, אלא של לוב ביקשה לדחות את הפרסום. בישראל הסכימו, אבל לא להרבה זמן, וככה יצאה ההודעה אתמול, כשבישראל טוענים בכלל שהסיבה לפרסום היא הדלפה של דבר הפגישה. גילי כהן, כתבתנו המדינית, הוסיפה שבמוסד מאוד כעסו על הפרסום הזה, בטענה שהוא פגע בציר שנבנה מול בכירים בלוב במשך תקופה מאוד ארוכה, ועכשיו קשה לדעת איך הוא יימשך. נאלץ לחיות ולראות. לא, סביר נניח שלא נראה. בכל זאת, המוסד. טוב. עכשיו לזה, כמה שבועות אחרי חשיפת כאן חדשות על התקציבים התקועים לחברה הערבית, אתמול התיישבו השר סמוטריץ', שר הפנים ארבל, מפכ"ל המשטרה וראש השב"כ יחד עם ראשי הרשויות הערביות לדיון על הנושא הזה. לא נלאה אתכם בפרטים, אבל בסוף הדיון הזה השר סמוטריץ' סוג של הודעה בטעות, כשהוא אמר רק חמור לא משנה דעתו. מהפגישה הזו יצאה בשורה, הכספים יעברו לרשויות הערביות דרך מנגנון מיוחד שיקום כדי לוודא, וזה חשוב, שהכספים לא מגיעים לארגוני פשיעה. סוף טוב, הכל טוב. אולי. אני שמח לבשר לכם שממשלת ישראל קיבלה את דרישתי להקים לראשונה מערכת של הפעלה, בקרה ופיקוח על התקציבים המועברים לרשויות הערביות כדי למנוע את זליגת התקציבים לארגוני הפשיעה. המערכת הזו, שתחול על כלל התקציבים, גם השוטפים, מענקי האיזון, גם תקציבי הפיתוח, תובא לאישור הממשלה. ועד שלא נוודא שהיא קמה ופועלת בשטח, לא נעביר שקל אחד. עכשיו לשאלה המסקרנת, ותודו שהיא עברה לכם בראש בחודשים האחרונים, מה קורה במשרד ההסברה? טוב, זה עניין שדורש הסבר. השרה גלית דיסטל אטבריאן מונתה לתפקיד בינואר האחרון, אלא שמתברר שמאז, חוץ מדיבורים על מדפסת שמותקנת או לא מודפסת במשרד, לא קרה הרבה, כלומר, חוץ מצעקות, השפלות, פיתורי עובדים וגם ניסיון להתערב במכרז לתפקיד בכיר, לכאורה. כתבנו הפוליטי מיכאל שמש חשף הערב שהשרה פעלה בניגוד לכללים הנהוגים בשירות המדינה, והיא פעלה למנות לתפקיד, תפקיד בכיר במשרדה, עובדת משרד התפוצות המקורבת אליה בשם הדס מימון לתפקיד הסמנכלית. אלא ששרת ההסברה לא מוסמכת לעסוק במינויים מקצועיים בכירים במשרד שלה, וניסתה להוציא אל הפועל את המינוי הזה באמצעות מנכלית משרדה שסרבה לאשר את המינוי הזה, מה שככל הנראה עלה לה במשרתה שלה. זאת ועוד, הבוקר בכאן רשת ב' סיפר מיכאל שמש שגורמים שנחשפו למה שמתרחש במשרד, מספרים שהשרה מאשימה בקביעות את העובדים ואומרת להם, אתם מכשילים אותי, ושאחד מראשי המטה ספג מתסתל שיחת צרכות שבמסגרתה השרה השתוללה וצעקה, אתם גרועים, לא יודעים לעשות שום דבר ובגללכם אני נראית כמו בדיחה. כשהיא מתכוונת אליו כמובן ולצוות המשרד שלה. ומה אומרת על כל זה השרה? מלשכתה נמסר כי במשך 4 חודשים הצוות המקצועי של משרד ההסברה לא הצליח לממש את מדיניות וחזון השרה, אף לא במעט. המשרד עובר עכשיו שינוי ארגוני עמוק לטובת אזרחי ישראל. זה ההסבר. אולי צריך מישהו שיסביר את הידיעה הבאה שהתרגשה מוקדם יותר היום על תושבי תל אביב יפו. חודשיים לפני הבחירות לרשויות המקומיות, הודיעו היום ראש העירייה המכהן רון חולדאי וסגנו לשעבר אסף זמיר, שהתמודד מולו כזכור בבחירות הקודמות, על שילוב כוחות, הם הולכים יחד. חולדאי ירוץ לקדנציה נוספת של 5 שנים, וזמיר ישמש ממלא מקומו בלשכת ראש העירייה. זמיר הודיע על החבירה הזאת ברשת, וטען שזה לא היה מהלך מתוכנן, ושהיוזמה הייתה של חולדאי, שככל הנראה חושש לאבד קולות בקרב הצעירים. אז האם זה המהלך שיכריע את הבחירות בעיר ללא הפסקה? אולי, מה שבטוח הוא שיש מי שלא כל כך מרוצה מזה,
וסיננה לעצמה אויבי איזמיר. למשל, המועמדת אורנה ברביבאי, שכינתה את החבירה של השניים קומבינה, ושמדובר בסידור עבודה ובמהלך לא דמוקרטי ומסריח. מתחיל להיות מעניין שם בתל אביב, אני חושב. אז אחרי שדיברנו על חולדאים וזמירים, מה דעתכם שנדבר קצת? זה משעשע. טוב, Imagine Dragons, בדרך לישראל. איזה כיף, אחרי שורה של אומנים מצליחים בינלאומיים, גם הם מגיעים. נכון מאוד, אנחנו מדברים בעצם על אחת מלהקות הרוק המצליחות בעשור וחצי האחרונים, שמגיעים הישר מארצות הברית, מעין סיפור סינדרלה. מדובר בשני מוזיקאים, דן ריינולדס, שהוא כן. לימים הסולן של הלהקה, וגם בן אדם שהוא המתופף שלה, אנדרו טולמן, שהוא כבר לא חבר היום בלהקה, אבל בכל זאת הם האבות המייסדים. הם הכירו באוניברסיטה, בה הם למדו. הרבה שנים, כן, נכון. בשנת בשנת 2009, בפסטיבל רוק מקומי, מול 26 אלף צופים, ובעצם הם פשוט הצליחו, מסתבר, ככה שחברת הקליטים החתימה אותם, ואז הם הקליטו משהו כמו 3 שנים. בעקבות ההופעה הזאת. בעקבות ההופעה הזאת הקליטו אלבום ראשון שיצא ב-2012, עם שורה של לעיתים, בראשם רדיואקטיב, שעליו הם קיבלו פרס הגרמי הראשון והיחיד שלהם בינתיים. מאז הם הוציאו עוד 5 אלבומים, ונגיד מבחינת הנתונים היבישים, יותר מ-74 מיליון עותקים ברחבי העולם של האלבומים שלהם, ויותר מ-160 מיליארד נתוני השמעות. וואו. כל הפלטפורמות, ספוטיפיי. 160 מיליארד? כן, לא רק בספוטיפיי, אלא גם במתחרות, דיזר למיניהם, אפל טיונס, אפל מיוזיק, וכו וכו. אבל לא הכל כל כך קסום, סולן הלהקה שמושך הרבה תשומת לב בין היתר, כל הקהילות, גם סטרייטים וגם להטאבים, בגלל המראה החיצוני שלו, הוא בתקופה האחרונה הוא מדבר באופן מאוד גלוי על זה שהוא מתמודד עם דיכאון מאוד מאוד עמוק. שנה שעברה הוא התגרש מאשתו, יש להם 4 ילדים משותפים ביחד, ובכל הזדמנות, בכל מופע, וגם בראיונות שונים, הוא בעצם מדבר על כמה שחשוב ללכת לטיפול. זה מה שהוא אמר עכשיו בראיון ברשת ABC. I think it is really important for people to talk about it in all aspects, whether you're famous, whether you're whatever, you know, an athlete. I think it's really important for kids to see, hey, just, you know, just because I reached my goal, my ultimate goal, that doesn't mean that that's going to fix something. Having a therapist has saved my life. And so I think when something saves your life, you're going to talk about it. טוב, באמת שזה באמת גילוי לב מעורר השראה. עשו להם גם איזה סרט לאחרונה, נכון? סרט יהודי. נכון, זה לא, חלק, כן. לא גילוי הלב היחיד שיש להם. באמת עקבו אחריהם חברת דיסני פלוס בסרט חדש התיעודי בשם Imagine Dragons Live בווגאס של הולו, שזמין גם כאן בישראל בשירות דיסני פלוס, עלה בחודש שעבר. לא רק חוזר איתם אל מופע שהם קיימו ומאחורי הקלעים שלו בלס וגאס השנה, אלא גם ממש כיתה ארכיון מתחילת הדרך, גם רעיונות... סיפור סינדרלה. ממש ככה. כן. רעיונות מתחילת הדרך וגם מהימים האלה ממש, ונגיד, לא רק הנושא של הדיבור על זה, על כמה שחשוב לטפל בעצמך מבחינה נפשית. הלהקה הזאת גם מעורבת בלא מעט פרויקטים של צדקה. בשנת 2013 הם הקימו ארגון תתרמות על שם של מעריץ שנפטר מסרטן, בשם The Tyler Robinson Foundation, שבעצם הם אוספים בו תרומות לבני נוער ומעריצים, לא רק שלהם בכלל, שמתמודדים עם סרטן, וגם אותו סולן שדיברנו עליו, הוא מגיע מיוטה, הוא גדל בקהילה מורמונית מאוד סגורה, ומסתבר שאיפשהו גדל, היום שיעורי התאבדות שם בקרב בני נוער שיצאו מה אהרון והקהילה עצמה לא מקבלת אותם, מאוד כן, גבוהים. אז הוא יצר, בדיוק, אז הוא יצר שם פסטיבל מוזיקה כבר בשנת 2017, מדי שנה מתקיים שם, וגם באזור הזה של המידווסט בארצות הברית, עם הרבה מאוד זמרים מוכרים, בשביל להעלות מודעות לנושא הזה של לקבל את השונה. מאוד חשוב. מסר שהם מעלים במופעים שלהם, הנה דוגמה מתוך הסרט. These years pass by, and we're growing older, and I think of you, always made it through. I have lost too many people who think that their life doesn't matter. Your life always matters. These years pass by, and I think of you.
Imagine Dragons just really wants to make people feel safe and loved. כן, זה מאוד מאוד חשוב. הם כבר בארץ? לא. ממש צריכים לנחות כאן הלילה. כי ההופעה היא מחר, כדאי שינחתו כבר. הם הולכים לנוח קצת במלון דן תל אביב, לעשות חזרות, ומחר בזמן התוכנית הזאת, הם כנראה כבר ירדו מהבמה. הופעה ראשונה שלהם בישראל, שבשבוע שעבר הוכרזה כסולד אאוט, עם יותר מ-60,000 כרטיסים שנמכרו. אז כן, יש הרבה מאוד באז סביבם. ומי שלא הספיק לקנות כרטיסים, כאמור, יש את הסרט שמחכה לכם בדיסני פלוס. אלון פורטר, תודה רבה. תודה רבה. Imagine Dragons. עכשיו הפסקה קצרה, ומיד אחריה נספר לכם על כמה אנשים שהחליטו להפוך את הספורט שלהם למשהו קצת אחר. דקה, אנחנו חוזרים. רון קובי, רץ כל בוקר, מתאמן, בכושר, אני יודע. בגלל זה גם אני באתי לפה למכון, להתאמן, להיות בכושר, שנוכל להתמודד נגדו בבחירות הקרובות. וואו. רון קובי, אני בדרך אליך. איך רון קובי עושה את זה כל בוקר? הוא רק רץ, הוא גם רואה מה לצלם בדרך. היום אני נגמר לו, סיפור, זהו. שיעבור למרתון תל אביב. נגמר טבריה. טבריה, מתחת לקו האדום. פרק הסיום. מחר, אחרי בואו לאכול איתי, בכאן 11 ובכאן בוקס. סובייטסקה. מזל טוב, קיבלת את הלוקיישן בפלורידה. רגע, זה חובה? А ты что, уже получил ответ по поводу релокейшн? Ничего мне не дали, нет ответа, хватит! סובייטסקה, חמישי אחרי בואו לאכול איתי. בכאן 11 ובכאן בוקס. חזרנו עכשיו, אתם חייבים לראות את זה. תראו, בהונגריה התקיימה השבוע תחרות נסיעת נשים מסורתית, שבמסגרתה, כמו שאפשר לראות, זוגות נאלצים לעבור דרך חתחתים של 260 מטרים עם ביצות וצמיגים ומה לא, כל זה תוך כדי שהגברים בעצם סוחבים את בנות זוגם באוויר. בתחרות ניצח זוג מליטה, ואם שאלתם מה הפרס, מלבד התואר הנחשף כמובן, הזוג הזוכה מקבל בירה. כן, והכמות היא בעצם לפי המשקל של האישה, שזה מעניין. ואם הידיעה הזאת קצת הכניסה אתכם לאווירת אמריקן פאי, אז חכו שתראו את זה. מאות רוכבים השתתפו שלשום בתחרות אופניים ככל התחרויות, רק עם טוויסט קטן בתחרות הזאת, תכף תראו. כל המשתתפים עושים את התחרות כשהם ללא בגדים, ערומים. זה לא חובה כמובן, צריך להדגיש את זה, אבל המארגנים המליצו להיחשף ככל שאתם יכולים להרשות לעצמכם, וזה לא איזה גימיק, התחרות הזו הייתה התחרות ה-14 במספר מאז שהיא נערכה לראשונה. הרעיון מאחורי המיזם, אגב, הוא קידום של רכיבת אופניים במקום נסיעה ברכב, שזה חשוב, וכמובן עידוד של דימוי גוף חיובי, שגם זה מאוד חשוב ומעניין. עכשיו תראו, אנחנו אמנם בסוף אוגוסט, אבל נראה שאחרי חודש משוגע, לא די לו למזג האוויר שהחליט להמשיך לשגע אותנו. והנה תראו, אחרי ימים לוהטים במיוחד, תושבי חיפה קמו הבוקר לגשם חזק, ואפילו חזו במה שנקרא נד מים מרהיב מעל הים. נזכיר שוב, סוף אוגוסט, גשם זה אלפות. היה כזה לא מזמן אגב בסעודיה, אולי זה אותו המזג שהחליט לבקר שם ופה, על רקע התחממות היחסים, אולי. מה אומרים? לא אומרים. לאן זה הולך? מיד נהיה כאן עם תחזית מזג האוויר המלאה, שתומלת בחובה עוד קצת רטיבות, אבל קודם כל חסות, הנה. התחזית משודרת בחסות. סטאר איקס, גם לפרגולה. לישון עם סטאר, כוכבית 2230. טוב, אז חם, ובשבת גיוונו קצת עם בעיר. מחר, וזה העניין, יהיו קצת טפטופים פה ושם. כן. התחזית משודרת בחסות סטאר איקס, גם לפרגולה. לישון עם סטאר, כוכבית 2230.
זהו, אנחנו סיימנו את חלקנו בלילה שלכם. לפני שנסיים, נאחל מזל טוב לכמה חברים שחוגגים היום יום הולדת. גלעד שליט, דיוויד פינצ'ר, שירה נאור ומנשה רז. את כל התכנים שלנו ניתן למצוא בשלל הפלטפורמות של כאן חדשות, ואנשי כאן חדשות בדיגיטל ממשיכים להתקן 24/7 באתר וברשתות החברתיות שלנו. אחרינו פגישה עם רוני קובן ודן מרידור. עקיבא נוביק ישוב לכאן מחר בסביבות השעה 11 בלילה. עד אז, לילה טוב ושקט מירושלים. להתראות.